אז שוב התחלתי לומר, עכשיו עשיתי כבר את השאר סקרין, אז אני אגיד את זה שוב פעם. המצגת של לואי, אני רוצה לעבור על הדברים שחשובים לנו לתרגול. אוסף תרגילים, מבחנים, ש... הכנתי פה באיזשהו קובץ על הנושא שלנו, נוסחאות נסיגה. והליקס, אם אני רוצה להקליד מתמטיקה, אז אני עושה את זה פה, שוב זה המייל שלי, elad@wiki.strudel@gmail.com. לפני שנתחיל בתרגול עצמו, יש שאלות ככה על הטכני, הבירוקרטי, משהו, חברים. מי שרוצה לשאול שאלה, תעשו לעצמכם unmute ודברו, כן? אתם לא יותר מדי אנשים, אפשר להשתלט על זה גם בלי הצ'אט או משהו. כרגע יש 13 כולל אני. אם תוכל לשלוח לנו את הקבצים שאתה עובד איתם בתרגול לפני, התרגול שיהיה לנו מוכן, שנוכל להדפיס נגיד ולעבוד על זה ולכתוב על זה, זה יהיה מעולה. לפני? סבבה, סבבה, אני אעלה אותם לפני. את הקובץ באינפי אני שם את כולו כבר לפני, ואני אשתדל, כן, כי בקורא אני באמת הכנתי את זה אתמול, כי היום אני מתחיל על הבוקר, אין לי זמן. אז אני אעשה לפני, אין בעיה, בכיף. תודה רבה. עוד משהו טכני, בירוקרטי, מנהלי, חברים? אם לא, אז בואו נתחיל. טוב, אז אני רוצה לעבור היום על הנושא של נוסחאות נסיגה. כמו שמעתי בתרגולים הקודמים, פעם ראשונה שאני מעביר פה דרך הזום בפורמט הזה של השאר סקרין, אז אני לא ידעתי להעריך בדיוק כמה תרגילים ייכנסו בשעה וחצי שלנו, אז נראה אם שמתי מעט מדי או יותר מדי, אם יותר מדי זה לא נורא, אם מעט מדי, נראה כמה מעט מדי, אם נסיים כמה דקות לפני הזמן, זה לא נורא, אם זה יהיה רבע שעה או משהו כזה, 10 דקות, אז נחפש עוד קצת תרגילים במודל. בכל אופן, מה שאני עושה זה אני מכוון לתרגילים שמופיעים במבחנים. בסדר? כלומר, אפשר לתת כמה מטרות לתרגול. להבין, להסביר את מה שהיה עד הסוף בהרצאה, לדעת לפתור בדיוק את תרגילי הבית. אני, המטרה שלי זה לדעת לפתור בדיוק את סוג התרגילים וסגנון התרגילים שמופיע במבחן, שלפעמים זה טיפה שונה ממה שהיה בהרצאה או ממה שיש בתרגילי הבית. אז זה קודם כל המטרה הראשונה שלי. אחרי זה שוב, אם יישאר זמן, אפשר גם לחפש פתרון את המטרות האחרות. בכל אופן, אז הוספתי כמה תרגילים ממבחנים, הנוסחאות נסיגה. אני רוצה שנעבור בקצרה על כמה דפים פה שעכשיו אני מדפדף בהם בהרצאה, לא כולל אפילו דוגמאות, אלא רק על התהליך, איך אנחנו מוצאים פתרון לנוסחת נסיגה הומוגנית, ואיך מוצאים פתרון לנוסחת נסיגה לא הומוגנית. יש בתרגילים שנעשה, תרגיל אחד שלקחתי ממבחן ישן, שעוד לא היה אמריקאי, של ממש לפתור נוסחת נסיגה, כלומר לממש את האלגוריתם שמוצג פה על איזושהי נוסחה ספציפית, ואז שאר התרגילים הם המבחנים של השתיים האחרונות האמריקאים, שנראה בדיוק באיזה שטנץ של שאלות שואלים שם, כי זה שאלות שקצת חוזרות על עצמם, כמו כל שאלה במבחנים האמריקאים שהסגנון חוזר על עצמו. כן, שוב, כמו שאמרתי, נתחיל בשאלה אחת ממבחן שעוד לא היה אמריקאי, כי א', לתרגל את החומר הזה לא מזיק לאף אחד, וב', השנה, אתם יודעים שהמבחנים קצת פחות אמריקאים מהשתיים הקודמות, המשקל שלהם הוא קצת יותר נמוך, ולכן כדאי לתרגל גם נושאים שהיו רק אמריקאים בשתיים האחרונות, כשאלות פתוחות, גם למבחן, ולא רק בשביל החומר או של תרגילי הבית. בכל אופן, בואו נקפוץ. פתרון נוסחאות נסיגה הומוגנית, אני מקריא פה מהמצגת ככה בקצרה, יש לנו נוסחת נסיגה ליניארית הומוגנית מסדר K, כלומר אנחנו הולכים K צעדים אחורה, סך הכל עד ל-N פחות K, היא ליניארית, אין לי פה משהו בריבוע או משהו כזה, לא fn פחות 2 כפול fn פחות 3, אלא כל אחד בנפרד, כמו בעצם משוואה ליניארית שראינו בליניארית בקורס הקודם, ליניארית 1 כאילו בסמסטר הקודם התכוונתי, מסדר k שהוא מגיעים עד ל-k, עם מקדמים קבועים, זה אומר שפי 1, פי 2, פי 3, הם כולם מספרים קבועים, אף אחד מזה לא n, לא n בריבוע, לא שטויות כאלה, זה המקום להעיר, אני לא רוצה להבטיח דברים, אבל בדרך כלל השאלות שאנחנו מקבלים לשאלות מסדר 2, לפעמים מפרגנים בשאלות מסדר 1, כמו למשל דוגמה שלוי עשתה איפשהו פה, אתם רואים, למשל זאת נוסחה מסדר 2, כי אני הולך פה שני צעדים אחורה, n פחות 1, n פחות 2, ואם אני רוצה דוגמה למשהו מסדר 1, אז פה למשל יש נוסחה מסדר 1, כי הלכתי רק צעד 1 אחורה, יכול להיות שאולי שלא הסדר 3, אני לא רואה את זה קורה, בטח שלא יותר מ-3, אז בפועל, עם כל הכבוד למלא מלא האותיות המבלבלות שיש כאן,
אנחנו מתפקדים ב-K שווה 1 ו-2. איך אנחנו פותרים נוסחת נסיגה כזאת? אנחנו עושים את זה בשני שלבים. אנחנו, במקום F מציבים X בחזקת, במקום Fn X בחזקת N, Fn פחות 1, Xn פחות 1, מקבלים איזושהי משוואה. המשוואה הזאת נקראת משוואה אופיינית או פולינום אופייני. אנחנו מוצאים את השורשים של המשוואה הזאת, ובאמצעות השורשים אנחנו יכולים לומר איך נראה הפתרון. כל שורש שקוראים לו X1 של המשוואה, כשהריבוי שלו הוא T, מופיע בצורה כזאת בפתרון. A1, X1 בחזקת N, A2, N כפול X1 בחזקת N, עד שמגיעים ל-N בחזקת T פחות 1. את ה-A'ים הקבועים האלה מוצאים באמצעות תנאי ההתחלה של הנוסחה. יש פה הערה של לואי על מה זה ריבוי, זה כמה פעמים בעצם השורש מופיע בפולינום. פה יש שני שורשים, כל אחד החזקה שלהם זה אחד, זה ריבוי אחד. פה יש פעם אחת אותו שורש שלוש פעמים, אז הריבוי הוא שלוש וכיוצא בזה. שוב, יש פה הרבה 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 אותיות, זה נראה לא מובן בהתחלה, אבל מכוון העובר הזה בקצרה ולא מתעכב. כשנפתור את רגילים במבחנים, תראו שהדברים מתחילים לקבל צורה. ויש פה דוגמאות שלוי עברה עליהם המצגת יותר טוב ממה שאני אוכל לעשות אי פעם. אבל מה שבעיקר שואלים עליו במבחנים, זה כאלה. אלו נוסחות נסיגה לא הומוגניות. מה ההבדל בינן לבין הנוסחאות ההומוגניות, זה הג'י-אן החמוד פה. בעצם אנחנו לוקחים ומוסיפים איזשהו איבר לנוסחה. פה, כשאני חוזר אחורה, כמה דפים. ההרצאה לא הגיעו להומוגניות, נכון? זהו, אז התרגול הזה הוא מכוון להרצאה של לואי שהיא כן הגיעה. הזמנתי אתכם להצטרף אליו, ולא יודע בדיוק איפה ההרצאה שלכם עומדת. לא, לא, זה הרצאה 2 כאילו, אבל בהרצאה 2 גם לא הגיעו אליה. כאילו לודה. אז שוב, התרגול הזה מכוון להרצאה של לואי, לואי בשתי הקבוצות שלה כן הגיע. יש הרבה הרצאות בקורס הזה, כי זה קורס שכל המסלולים עושים בסמסטר הזה, יש איזה 5 הרצאות, אז מן הסתם יש טיפה שוני בקצב ההתקדמות של כל הרצאה, ובהרצאה שהתרגול הזה משוייך אליה, הם כבר הגיעו לנו על הנוסחות נסיגה הלא הומוגניות, אבל זה לא כזה משנה, זה לא יותר מדי חומר מעבר. אוקיי. בכל אופן, ההבדל הוא כזה. פה אני מגיע עד ל-F ונגמר, אין לי שום דבר חוץ מ-F'ים, בין נוסחות הנסיגה הלא הומוגניות יש לי עוד תוספת חמודה של ה-G. למשל, אני רוצה דוגמה לנוסחת נסיגה לא הומוגנית, איך היא נראית? אז הנה מה שכבר ראינו מקודם. פשוט הוספתי פה את ה-1 הזה. ה-1 המסכן הזה, מכיוון שהוא לא F של N פחות 1, לא F של N פחות 2 ולא כלום, הופך את זה לנוסחת נסיגה לא הומוגנית שמצריכה אותנו דרך אחרת לפתרון. אז איך פותרים נוסחת נסיגה לא הומוגנית? אני עובר על זה בקצרה, ואז נוכל להתחיל לעשות את הרגילים. תן לי זמן לשאלות אולי בכל זאת לפני שתחיל את הרגילים. אם אני רוצה לפתור נוסחת נסיגה לא הומוגנית, אני יכול לפתור אותה באופן הבא, בשני שלבים. שלב ראשון זה למצוא את מה שהם קוראים לו פה, age, שזה איזשהו פתרון של הנוסחה ההומוגנית, מה שהזכרנו מקודם וכולם ראו בהרצאה. והשלב השני זה למצוא איזשהו b, ש-b הזה זה פתרון אחד ספציפי של הנוסחה הזאת, לא פתרון כללי כמו age, אלא מישהו ספציפי. אם במילים אחרות ניחשתם פתרון, נגלה אליכם בחלום מלאך ואמר לכם שזה הפתרון הספציפי, אפשר להשתמש בו. כמובן שזה דרך כלל משהו שקשה לעשות לנחש דברים, ולכן גם למצוא את bn יש לנו שיטה. איך אנחנו עושים את זה? אז שוב, hn פתרון של נוסחה כללי, הפתרון הכללי של נוסחה הומוגנית, זה מה שהסברנו כמה דפים לפני, עם הריבוי של השורשים והבלגן, עם כל האותיות האלה שיש לנו כאן. שוב, כשנפתור את הרגילים נראה את זה כמו שצריך. מה שמעניין אותנו פה בנוסחה הלא הומוגנית, זה למצוא את ה-B הזה. בסדר, איך אנחנו מוצאים את הפתרון הפרטי של הלא הומוגנית. זה בעצם מה שיש בבית. בסדר? אז בעיקרון, אנחנו מתמקדים במקרים שבהם התוספת GN היא משהו מהצורה פולינום כפול X בחזקת N. בסדר, למשל, בשביל הדוגמאות שיש לנו פה, 1. 1 זה 1, שזה פולינום מדרגה 0, קבוע, כפול 1 בחזקת n. אם יש לנו פה דוגמה נוספת, לואי רשמה לנו, 2 כפול 3 בחזקת n פחות 2. אני טיפה מסדר לפי חוקי חזקות, יש לי שתי תשיעיות כפול 3 בחזקת n.
אלה בעצם הסיטואציות היחידות שבפועל אנחנו מתקלים בהן. לא יהיה לי gn שווה ארקטנגנס n, סינוס n, או משהו מזעזע כזה, אלא רק פולינום כפול חזקה כלשהי של x, 3 בחזקת n, 2 בחזקת n וכיוצא בזה, וגם הפולינום לא יהיה עכשיו n בחזקת 10. זאת אומרת, דברים יהיו מאוד פשוטים, גג, חזקת 2 או חזקת 3. אז התוספת שלנו הלא הומוגנית, זה איזשהו משהו בחזקת n כפול פולינום. אז אפשר לנחש את bn באופן הבא. bn הוא אותו x, כמו שיש ב-g, עם אותו חזקת n, ככה קופלט שם אותו ב-b, לקח אותו מפה לפה. n בחזקת t כפול rn. שמה זה n, t ו-rn? rn זה פולינום באותה מעלה כמו q, אם q הוא קבוע, אז גם rn הוא קבוע, אם q זה מעלה ראשונה, אז גם rn הוא מעלה ראשונה, אם q זה מעלה שנייה, אז גם rn זה מעלה שנייה, וכיוצא בזה. ו-t זה הריבוי של ה-x פה, בתור שורש של הפולינום האופייני, שראינו אותו כבר מקודם. ולכן לו יאירה פה הערה, אם x הוא לא שורש של המשוואה האופיינית, למשל, אם אני חוזר כמה צעדים אחורה, היה לי פה x פחות 2, x פחות 3, ו-x בכלל יצא 6, לא שורש של המשוואה הזאת, אני יכול להתעלם ממנו, ולרשום ישר בתור התוספת הלא הומוגנית, x בחזקת n כפול rn. אם אני רוצה למצוא את rn, אני מציב את זה בנוסחת הנסיגה, ומוצא את הפולינום. אז אלה באמת בקווים מאוד כלליים, הדאפה שלנו, כן, מה שהסדאפ יותר נכון, שאנחנו צריכים לעשות כדי לפתור נוסחות נסיגה. עכשיו, אם מישהו מכם הבין מה צריך לעשות מההסבר שלי עכשיו, כל הכבוד לו. יש פה יותר מדי אותיות לדעתי כדי לקלוט את זה בבת אחת. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל על דוגמאות מפורשות ולהדגים את זה באמצעותם, וזה באמת מה שהכנתי במקרה הכינותי מראש, מה שנקרא, בדף הנוסף שלנו. עכשיו אני אעשה מה שהם הסבירו לי כדי לדחוף את זה הצידה, אני אעשה ככה עד הסוף, ואז אני אהיה חצי, כל הכבוד לי, ואז אני פותח את הדף, ואנחנו רואים את זה פה יפה. למדת, למדת. מה זה? למדת את העניין עם החלונות. זה כן, לא, אני אמרתי לכם, אני אלמד פה יותר ממה שאתם תלמדו אותי, אין ספק, אין לי ספק בכלל. מה שקורה פה. טוב, אז תראו, השאלה הראשונה שלקחתי מהמבחן של קיץ תשע"ז, עכשיו קיץ תשע"ז, לפני יותר משנתיים, לכאורה עוד לא היה שאלות אמריקאיות, כמו שאמרתי, אבל היה שם כן שאלות שהם קוראים להם שאלות סגורות. זאת אומרת, כלומר, יש כמה חוסרים, להשלים חוסרים ודברים בסגנון הזה, וזה גם השאלה שיש לנו פה. אז אני מסתכל עכשיו באיפה שהיד החמודה מנופפת, נתונה נוסחת הנסיגה הבאה, fn שווה 6 fn פחות 1 פחות 9 fn פחות 2 ועוד gn. n גדול שווה מ-2. שימו לב שלא תרחו פה בכלל לומר לנו מה הם תנאי ההתחלה, מה זה f של 0, מה זה f של 1, כנראה כי זה לא חשוב. לפני שנמשיך, כולם רואים טוב, זה לא קטן מדי? מישהו שקטן לו תגיד ונגדיל. עדיף להגדיל. להגדיל? כן, קצת. אוקיי, אז בואו נגדיל טיפה פה. נגיד 75 נעשה. אלעד, אם אתה שם את האכבר שלך בין שתי החלונות, אתה גם יכול לשחק איתם מצידה, ואז תזיז נגיד את ה... כן, כן, אני רואה פה. כן. השאלה היא האם זה, וצד ימין מספיק גדול או גם להגדיל אותו קצת? הוא מספיק גדול, אפילו יש לך רווחים. לא, אני שואל האם רואים את הכתב או שאני אגדיל אותו ככה, כאילו נגיד. ככה עדיף, יותר טוב. טוב, שוב, אם מישהו לא רואה או משהו, אז תגידו, כן? תפתחו את ה... שתדעו, דרך אגב, בטלפון אפשר גם לעשות זום על המסך שאתה משתף לנו, אז אני לא יודע איך זה במחשב, אבל מי שבפלאפון זה נוח. אין לי מושג, אני מהמחשב. טוב, אז אני עובר לשאלה. שוב, זו נוסחת הנסיגה. בכל אחד מהסעיפים הבאים, רשמו את צורת הפתרון הפרטי, המתאימה לפונקציה התוספת. אתם מבינים? זה בעצם, אם אני שנייה יורד לאיך מוצאים אותו,
לא צריך לפתור נוסחת הנסיגה עד הסוף, אלא רק להבין, אוקיי, אם זו התוספת, אז למה אמור, איך אמור להיות, למה אמור להיות שווה ה-BN הזה? הפתרון הפרטי בעצם של הצורה הלא הומוגנית, זה ראה לי טוב כתרגיל ראשון, כדי לטיפה לתפוס להבין מה בכלל אנחנו רוצים, כל האותיות שמסויבות פה בצד הימני של המחשב. אז בואו נסתכל על סעיף א'. בסדר, סעיף א', התוספת היא מהצורה 3 כפול 2 בחזקת n. אם אני חוזר בעצם לסיטואציה שלנו פה, ש-gn היא מהצורה xn כפול q בחזקת n, אני מבין שה-x בחזקת n זה בעצם 2 בחזקת n, וה-q בחזקת n זה 3. זה גם מה שרשום פה למטה דרך אגב, אבל עם אותיות טיפה אחרות, אני במקום q למשל רשום p, זה לא משנה כלום מבחינה מתמטית, אבל כן אני רוצה בכל זאת שנצמד לסימונים שהיו בהרצאה במצגת של לואי. אז אנחנו רואים שה-gn שלנו הוא מהצורה x בחזקת n, שזה 2 בחזקת n, והפולינום q, שזה 3. לפי מה שהסברנו פה, אנחנו צריכים לברר האם הבסיס של החזקה x, במקרה הזה הוא 2, האם הוא שורש של הפולינום האופייני, של המשוואה האופיינית של הנוסחה שלנו, ועל סמך זה האם הוא שורש וכמה פעמים הוא שורש, מה הריבוי שלו, אני קובע את המעריך הקטן פה, T, את החזקה של ה-N שמתווספת לניחוש. מפה לשם, הנוסחה שלנו בלי ה-G, החלק ההומוגני, זה Fn שווה 6N פחות, 6Fn פחות 1, פחות 9Fn פחות 2. אם אנחנו מתרגמים את זה, כמו שהסברנו פה למעלה, למשוואה האופיינית, כלומר Fn הופך ל-Xn, Fn פחות 1 הופך ל-Xn פחות 1, וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו בסופו של דבר מקבלים ש-Fn זה, אולי אני ארשום את זה בתוספת שלי, ב-X, איך אני מגיע אליו, נעלם לי שנייה, הנה הוא פה. אז, שנייה, רוצה לרשום משהו כזה. Fn שלנו, אנחנו אומרים, זה x בחזקת n וכן הלאה. שלוש נקודות. הנוסחה שנתנו לנו, שאני שם בעברית, הנוסחה הייתה Fn שווה 6f של n פחות 1, פחות 9F של N פחות 2. עכשיו, אם אנחנו מתרגמים את זה למה שאמרנו פה, כל אחד מאלה הופך ל-X באותו חזקה, Fn הופך ל-X בחזקת N, Fn פחות 1 הופך ל-X בחזקת N פחות 1, ו-Fn פחות 2 הופך ל-N בחזקת, ל-X בחזקת N פחות 2, זה עוד לא המשוואה האופיינית, אלא אנחנו כאילו מצמצמים ב-xn פחות 2 ונקבל את מה שצריך. ונקבל באמת משוואה ממעלה שנייה שאנחנו יודעים לפתור. יהיה לנו x בריבוע, שאני אדור לעברית. איפה ה-g של x שלך רק נעלם? לא הבנתי. אז אני אומר, כשאני מסתכל על המשוואה האופיינית, אני לא אכפת לי בכלל מ-g. בסדר? אנחנו בעצם, אם אני שנייה חוזר חזרה, איפה ה... אתם יודעים, חלונות פתוחים כבר. איפה זה שלי? הנה. אם אני חוזר חזרה למה שקיבלנו פה, אז שוב, אותה המשוואה שפתחנו שם ב-X, באמת, X בריבוע שווה 6X פחות 9, אבל שוב, מה שאנחנו צריכים לעשות זה בשלב הראשון, למצוא פתרון כללי, ואז שאני מנחש את הפתרון שלי, ואני בודק האם זה שורש או לא שורש, של הפולינום האופייני, הכוונה היא של הפולינום האופייני, של הנוסחה ההומוגנית המתאימה. כשאני מסתכל על הפולינום האופייני, בעצם לא אכפת לי מהתוספת הלא הומוגנית, אלא אני מוצא אותה כאילו היא לא קיימת. במילים אחרות, המשוואה שלנו פה, אם אני חוזר לתרגיל, אחרי שאני מעביר אגפים ממה שרשמנו ב-X למטה, X בריבוע פחות 6X ועוד 9, וזה X פחות 3 בריבוע, כן, לפי כפל מקוצר,
אז יש לי את השורש 3 פעמיים. אם אני הולך אל סעיף א', אל פונקציית התוספת שלי, 3 כפול 2 בחזקת n, כמו שכבר אמרנו לפני כמה דקות, ה-x פה, הבסיס של חזקת n, זה 2, 2 זה לא שורש של המשוואה, נכון? ולכן אני נמצא בעצם בעיגול הלבן השלישי, בסיטואציה הזאת. x בחזקת n כפול rn. ולכן הניחוש שלנו יהיה אותו x, כלומר 2 בחזקת n, כמו שהם רושים לנו פה, כפול rn. מה זה rn? אמרנו rn זה אותו פולינום, אותה מעלה כמו q. q פה ב-g בסעיף א' זה 3, מספר קבוע. ולכן rn גם הוא צריך להיות מספר קבוע. rn צריך להיות איזשהו c. ולכן, לפני חישוב המקדמים, מה אני ממלא פה בקובייה הזאת? מה אמור להיות שווה bn? 2 בחזקת n, אותו ה-x, אותו x שפה גם מופיע פה, לא מוסיף n בחזקת, כי 2 הוא לא שורש של המשוואה האופיינית, ו-r שלי צריך להיות כמו q, במקרה הזה q קבוע 3, אז r הוא c. ובאמת יש פה את הטבלה עם התשובות הסופיות, bn, 2 בחזקת n כפול c. שוב, אני אעלה לכם את כל החומרים האלה היום, מן הסתם אחרי התרגול, אבל שבוע הבא כבר לפני שיהיה באמת יהיה לכם. אלעד, מה הכוונה לפני חישוב המקדמים ואחרי חישוב המקדמים? כאילו, מה ההבדלים? אז אני אומר, לפני חישוב המקדמים זה מה שרשום בנקודות הלבנות פה. במילים אחרות, קיבלנו פה כפול C. מה זה ה-C? מה זה המקדם הזה? אני עוד לא יודע. אז לפני שאני יודע מה המקדם C, זו הכוונה של לפני חישוב המקדמים. אחרי שאני מוצא את ה-C הזה, ויודע מה הוא שווה מפורשות, C שווה, סתם אני אומר, 20, אני רושם את זה פה, אחרי החישוב של המקדמים. כן, כי בשורה התחתונה אני אסור להישאר עם קבועים. אני צריך להציב אותם בנוסחה ולמצוא למה הם שווים, לפי הנוסחה. איך אתה יודע שדווקא ה-2 בחזקת N בטוח יהיה שם, בגלל שזה כאילו ה-X בחזקת N? בדיוק. וזה לפי הכלל הזה. לא, זה ה-G שלי. איך אתה יודע שהוא לא חלק מהפולינום, כי הוא בחזקת N כאילו? כן, כי זה החלק המעריכי. זה ה-G שלי תמיד חלק לשניים. חלק מעריכי, במילים אחרות, מספר בחזקת N, כפול פולינום. והרבה פעמים פולינום מוצא מספר קבוע, כמו פה, 3. אוקיי. יש שאלות שוב חברים על הקובייה הזאת, איך הבנו שבסופו של דבר, לפי הכללים שכאן, BN צריך להיות קבוע C כפול 2 בחזקת N? אז בעצם יצא לך X פחות 3 בריבוע, פתרון שלו הוא 3, אבל הוא לא המעלה, משהו כזה כאילו, המעלה שלו זה 2, אז בגלל זה הלכת לנקודה השלישית? לא, אני אומר, מי זה X שלי עכשיו בסעיף א'? X זה 2, נכון? זה הבסיס של הפונקציה המעריכית בתוך G. אוקיי. ושור X הוא 2, והשורשים של המשוואה האופיינית הם 3, נכון? אוקיי, נכון. אז x הוא לא שורש של המשוואה האופיינית, אז אני באמת נמצא פה. הבנתי, סבבה. אם במקום ה-2 סתם נגיד היה 3, אז כאילו היה לך גם את הכפול n בחזקת t. בדיוק, וה-t היה 2, היה כפול n בריבוע, נכון מאוד. בריבוע כי זה 3 הוא פעמיים השורש. בדיוק. ה-t הזה החזקה של ה-n, זה כמה פעמים... הוא מופיע כשורש. אם 3 מופיע פעמיים, אז זה היה לי צריך את פעמיים. זה היה לי גם מה שקורה בסעיף הבא. יש איזה עוד שאלות חברים שוב, על ה-BN הזה, בעצם על הקביעה הזאת. אבל זה לא 3 ומינוס 3 כאילו? לא, למה? זה X פחות 3 כפול X פחות 3, זה פעמיים 3. הבנתי, אוקיי. טוב, אז אני ממשיך. השלב הבא, עדיין מתוך סעיף א', זה להבין איך מוצאים את המקדם הזה, C. ואז יש לנו את התשובה פה, של BN אחרי המקדמים. אז זה בעצם מה שרשום פה, בעיגול השחור השני מצד ימין, עם ההערה הזאת בכחול. כדי למצוא את המקדמים, אני מציב את BN במקום FN בנוסחה שלנו. ופה זה חשוב להקפיד, אני מציב אותו בנוסחה שמתאימה לו. BN הוא הפרטי של הלא הומוגנית, אז אני מציב אותו בנוסחה הלא הומוגנית. במקרה שלנו, למשל, בתרגיל, זאת היא הנוסחה. Fn שווה
6 כפול FN פחות 1, פחות 9 כפול FN פחות 2, ועוד G, וזה G. כן, אם אני שנייה אולי אחזור חזרה ל-X, אז הנוסחה שלנו, בסיטואציה עכשיו היא כזאת. מעתיק את זה, זה אותו דבר. מה זה כל הבועות האלה שקופצות לי? ועוד GN. עכשיו, בסעיף א', מה שהיה נתון לי שם, GN זה 3 כפול 2 בחזקת N. אז אני יכול לרשום ברשותכם שנייה שוב את הנוסחה, אבל הפעם עם ה-GN המפורש שמצאנו פה, עם ה-3 כפול 2 בחזקת N. ועכשיו, אחרי שיש לי את הנוסחה פה מול העיניים, אנחנו מצאנו על סמך השיקולים שלנו, ש-BN זה 2 בחזקת N כפול איזשהו C, נכון? בוא נשים את ה-C בצד, ככה יותר נוח לראות. אז כדי למצוא את C, אנחנו נציב את BN במקום FN בנוסחה. אם בא לכם, בואו נעשה עוד שלב, אנחנו לא ממהרים יותר מדי. שעה וחצי זה הרבה. במקום F אני רושם B. אבל בניגוד ל-F שאנחנו לא יודעים מהי, ואנחנו כל התרגיל זה בעצם לפתור ולמצוא את F, B אנחנו יודעים מה זה. B אני יודע שאם אני מציב ב-BN, זה C כפול 2 בחזקת N, ולכן כשאני מציב B, בעצם רשום לי פה C כפול 2 בחזקת N, שווה 6 כפול C כפול 2 בחזקת N פחות 1, פחות 9 כפול C כפול 2 בחזקת N פחות 2, ועוד 3 כפול 2 בחזקת N. זה היה כבר התוספת מקודם. עכשיו, ואז אני בעצם, ככה אני מציב את B בתוך הנוסחה שלי, זה מה שאני עושה כדי, מתוך המשוואה הזאת, אני יכול לחלץ ולמצוא את C. עכשיו, אחרי שאני חוזר ל-PDF, יש שאלות על איך אנחנו בעצם מציבים את B בתוך הנוסחה. לפי הכללים שלנו, על סמך G, מה השורש של המשוואה, לא שורש, פולינום כן, פולינום לא, אני יודע איך אמור להיראות B, איזה שהם קבועים, במקרה הזה קבוע אחד, כפול איזושהי פונקציה מעריכית, אני מציב את זה בנוסחה, ואז מקבל משוואה על הקבועים, שממנה אני יכול לחלץ אותם. במקרה הזה, הצבתי B במקום F, שימו לב שהחזקה משתנה בהתאם, אם זה N, אז חזקת N, N פחות 1, N פחות 1, זה בעצם מה, מה שמותר B לעומת F, אפשר לומר. ועכשיו אני חוזר על ה-PDF, כי נראה איך פתרו את המשוואה, זה כבר הם עשו בשבילנו, שאני אפתח גם את הגוגל, סבבה חזרה. אז שוב, המשוואה שמקבלים, זה המשוואה שאנחנו כבר אמרנו, המשוואה בעצם שמופיעה פה. כדי לסדר פה, אפשר לחלק ב-2 בחזקת N פחות 2, או משהו כזה, לצמצם. מקבלים אחרי שזוכרים ש-2 בריבוע זה 4, ו-6 כפול 2 זה 12, וכן הלאה, את המשוואה הבאה על C, אפשר לבודם פה את C ולקבל ש-C שווה 12. כיוון ש-C שווה 12, BN בסך הכל שווה ל-12 כפול 2 בחזקת N, וזה משהו שאפשר לרשום בריבוע הזה של BN אחרי חישוב המקדמים. הם הציבו שם N שווה 2 או שעשו את החילוק, כאילו, סתם שאני אבין. מפה לפה? כן. חילקו ב-2, כאילו צמצמו ב-2 בחזקת N פחות 2, בחזקה הכי קטנה המשותפת. ואז באמת התשובה של הבלוק הזה, זה 12 כפול 2 בחזקת N. השלב האחרון זה שימוש בחוקי חזקות, הוא נראה לי מיותר. בסדר, אפילו עדיף שתישארו עם החזקת N ככה נקייה,
כדי שיתאים בדיוק למה שיש בנוסחאות. עכשיו זה שאלות, חברים. טוב, סבבה. אני צריך לעשות דברים דומים בסעיף ב'. זה, מה קורה בסעיף ב'? יש לי פונקציה g טיפה אחרת. אז קודם כל, הפונקציה g הזאת היא לא רשומה בדיוק כמו ש-g צריכה להיות רשומה, נכון? g צריכה להיות רשומה בתור משהו בחזקת n כפול פולינום. ויש לי פה משהו בחזקת n ועוד אחד. אז אני, כדי להגיע למשהו בחזקת n, מסדר אותה טיפה לפי חוקי חזקות, איפה שהיד שלי עכשיו מנופפת. במקום 3 בחזקת n פחות 1, אני יכול לרשום 3 כפול 3 בחזקת n. ואז זה מאוד דומה למה שהיה באלף, במקום 3 כפול 2 בחזקת n, יש לנו 3 כפול 3 בחזקת n, אבל כמו שיצאנו באמת להעיר בעל פה לפני כמה דקות, ברגע שהבסיס פה של הפונקציה המעריכית הוא 3 ולא 2, זה נותן לי את התוספת הזאת של ה-n. הרי 3 הוא כן שורש של המשוואה האופיינית, שורש מריבוי 2, ולכן כשאני מנחש את ה-b, אז מעבר ל-3 בחזקת n, שמופיע פה ה-x בחזקת n, ומעבר לפולינום שהוא שוב פעם מספר קבוע כמו ה-3 הקבוע פה והוא c, מתווסף לי ה-n בחזקת הריבוי של השורש. אם 3 הוא שורש מריבוי 2, מתווסף לי n בריבוע. ואז בעצם מה שאני שם בקוביה פה, קוביה ימנית של ב', ה-bn של ב' לפני חישוב המקדמים, זה מה שרשום כאן. 3 בחזקת n כפול c כפול n בריבוע שמתווסף, על סמך מה שיש פה בעצם בעיגול השני הלבן הזה, כי 2 זה הריבוי של 3 כשורש של הפולינום האופייני. שזה שאלות, חברים. מה זה? לא, אין שאלות. אין שאלות. כי זה סבבה. בואו נסיים את התרגיל הזה. לעשות את הרובריקה הזאת, בעצם את BN של סעיף ב' אחרי החישוב, אבל זה כבר די דומה למה שקרה בסעיף א', אני פשוט מציב אותו, את BN בנוסחה שלנו, במקום FN, אחרי ההצבה, בואו נסמוך עליהם שהם צדקו, זה מה שמקבלים, זו המשוואה שמקבלים. מעיפים פה את ה-3 בחזקת N עם חוקי חזקות, יש פה איזושהי משוואה על C, מה שאנחנו עושים זה, אנחנו משווים את המקדמים, אולי זה משהו שכן כדאי שנתייחס אליו, אז אני שנייה רושם את המשוואה איפה שהיד שלי מקיפה ב-X, ואז נבין מה קרה. טוב, אני לא זוכר מה המשוואה, אבל אני רוצה להדגים את זה אפילו באופן כללי. בסדר, אז אם... במשוואה שנקבל, אחרי ההצטבה של BN בנוסחה, יש פולינום או משהו כזה. כן, כלומר, אני מתכוון ל... אין, או אפילו אין בריבוע, כמו שיש לנו פה, משהו בסגנון הזה. כדי למצוא את הקבוע או הקבועים, אנחנו נשווה את המקדמים. למשל, בכוונה אבל עושה דוגמה ולא דוגמה שלנו שם בדף, סתם אני אומר. יש לנו את הקבוע C, קיבלנו את המשוואה הבאה. C כפול N בריבוע, ועוד 2 שווה C כפול N פחות 3, או אפילו דימש, N פחות 3 בריבוע, פחות... 3, n בריבוע, או משהו כזה, בסדר?
יודעים אולי לעשות פה שני C, אפילו שנראה שמעניין יותר. ואז כאילו בעצם הטיעון הוא כזה. בלי להיכנס כרגע לאם זה בא משוואה אמיתית או לא, כנראה שלא, כי סתם חרטטתי את זה עכשיו בשלוף. אנחנו כדי למצוא את C, משווים את המקדמים של N בריבוע. בואו נשום את זה ככה. נשווה את המקדמים של N בריבוע. מה שאנחנו מקבלים פה, מצד שמאל המקדם זה שני C, מצד ימין המקדם של N בריבוע בסך הכל, אם אני אשום אפילו פה בצד הזה, בשורה הזאת, עוד שלב, כדי שנראה את זה, יש לי C כפול N בריבוע, פחות 6CN, ועוד 9, פחות 3N בריבוע, וסך הכל המקדם פה של N בריבוע באגף ימין, זה C פחות 3. זו משוואה ל-C שמאפשרת לי למצוא אותו. כן? אנחנו רוצים תשובה, אפשר לשאול שבאמת C שווה מינוס 3 או משהו כזה. אבל זה מה שאנחנו עושים באופן כללי. זאת אומרת שאנחנו... אתה יכול להסביר רגע עוד פעם את המעבר הזה שעשית שם? שוב, אני אומר באופן כללי, אחרי שאני מציב... את bn בתוך הנוסחה שלי fn. זה לא תמיד יהיה נחמד, כמו בסעיף א', שהכל מצמצם, ונשאר לי רק משוואה ל-c נטו, בלי n בכלל. לפעמים נשאר לי n במשוואה. לפעמים, למשל הדוגמה, אני אומר, משהו יוצא כזה. יש לי פה n ופה n. איך אני מוצא את c משוואה כזו? לכאורה זו משוואה אחת עם שני נעלמים, גם c וגם n. מה שאנחנו עושים... איך עברת בכלל בין השוויונות, ה-2CN בריבוע נגיד ועוד 2 שווה? הוא הביא סתם דוגמה להראות לך מה קורה במקרה כזה. מה שהקפתי בכחול זה דוגמה, זה מבחינתי כאילו נתון. כאילו זה לא קשור לשאלה הזאת ספציפית. לא, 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 אמרתי אפילו להפך, דווקא לא לשאלה הזאת, אלא משהו, עוד משהו אחר. תפסתי את המשפט הזה. ואז, סבבה. ואז אני, כדי למצוא את C, אף על פי שלכאורה יש פה יותר משתנה אחד וזה נראה לא פתיר, משוואה אחת עם יותר מנעלם אחד, אבל בפועל אנחנו רוצים רק למצוא את C, ומה שאנחנו עושים זה בעצם להשוות בין המקדמים. אם פה המקדם של N בריבוע זה שני C, ופה בסך הכל זה ה-C פחות ה-3, אז אנחנו משווים ביניהם ויודעים למצוא את C. וזה גם מה שקרה בדוגמאות שלנו. יש פה איזושהי משוואה, אתם רואים איפה שהיד שלי עכשיו מנופפת, N בריבוע כפול C שווה עוד איזשהו משהו של C, פותחים את הסוגריים ומשווים את המקדמים של n בריבוע. זה שלב פה שהם דילגו עליו, אבל אפשר לראות זה גם קצת בראש, נכון? פה אני רואה שהמקדם של n בריבוע זה c, פה המקדם של n בריבוע זה שני c, פה המקדם זה מינוס c. אפשר למצוא את המקדמים אם רוצים. אם n בריבוע מתאפס, אז את המקדמים של n, תמיד יהיה לנו מקדמים להשוות ביניהם, אל תדאגו. מקבלים... ש-C שווה כך וכך, ואז בעצם זו התשובה הסופית שלנו למה שווה BN פה, אחרי שמצאנו את המקדמים, זה בעצם סוגר את הפינה הזאת, וגם פה יש תשובה סופית אם רוצים. למה משווים רק עם המקדמים של N בריבוע? כי C מופיע גם עם המקדמים של N. זהו, אני אומר, יש לנו רק משתנה אחד, כן? כאילו, סליחה, רק קבוע אחד, C. הוא אמור להיות קבוע שפותר את המשוואה הזאת, לפי מה שרשום פה בהרצאה. כדי למצוא את C, מספיקה לי השוואה אחת בין המקדמים. אז תמיד תלך למקדם, לחזקה הכי גבוהה, ל-N בריבוע. יכול להיות שהמקדם פה של N בריבוע, אחרי שפותחים סוגריים, בכלל יתאפס, דברים שקורים, ואז הולכים למקדם של N. עכשיו כבר נתחיל למקדם של N. כמה מקרים כאילו למצוא את C? כן, כן. שניהם, השוואה של N מקדמים של N בריבוע, השוואה של המקדמים של N, אם יש N בשלישית, אז N בשלישית, מה שאתם רוצים, כל השוואה תיתן לנו את C ואת אותו C, כלומר, לא משנה איזה השוואה בוחרים, זה יעבוד. סבבה, תודה. יש איזה עוד שאלות, חברים? איך שנתקדם לשאלות מהמבחנים יותר מעניינות? גם זה היה מבחן, כן, אבל... יש עוד שאלות שאמרתי יותר, השטנץ של ה... שאלות אמריקאיות של המבחנים. אם אין שאלות, אז נתקדם. נתקדם. סבבה. הנה, תראו.
אז אלה שאלות שמופיעות, כאילו, יש פה מכל שאלה, שמתי איזה, מכל סגנון שאלה בהקשר של נוסחות, שמתי איזה דוגמה או שתיים שיהיה לנו. מה זה? אנחנו מסיימים ב-12 וחצי. טוב. אז זו הנוסחת הנסיגה הבאה, Fn שווה איזשהו K ואיזשהו M, המקדמים של החלק ההומוגני, ועוד שניהן ועוד שלוש, החלק הלא הומוגני. שואלים אותנו, מהם ערכי הפרמטרים M ו-K, עבורם צורת הפתרון הפרטי היא הדבר הזה. Bn שלנו הוא N כפול Cn ועוד D. בואו שנעשה להבין בכלל מה רוצים מאיתנו. כאילו, אז לא יהיה פה... n בחזקת t. לא, סליחה. אין פה x בחזקת n בכלל, אבל אז מה עושים? זהו. אז אתה אומר לי יפה. ה-bn הזה פה, שאני מנופף עליו עכשיו, אמור להיות שווה לדבר הזה. נכון? לחלק שמודגש בצהוב במצגת שלי. כן, זה הסתכלתי. אז השאלה היא איך אנחנו מתאימים בין הדבר הזה לדבר הזה. אז אתה אומר לי בצדק, nx בחזקת m. במילה אחרות, מה אמור להיות ה-x פה? אחד, נכון? אוקיי. כן, בעצם ה-bn שלנו, אם אני... לא יודע אם אני אשום את זה, בוא נגיד זה שוב פעם רק. bn אמור להיראות ככה. משהו בחזקת n, איזושהי n בחזקת משהו ופולינום. המשהו בחזקת n לא מופיע לי פה. זה אומר שהמשהו הוא בעצם אחד בחזקת n. החזקה של הפולינום T, הריבוי שלו, היא 1, והפולינום הנוסף הוא ממעלה ראשונה, Cn ועוד D, כן? אולי אני ארשום את זה בכל זאת. שנייה, שנבין את זה כמו שצריך. בוא נלך לליק, בלה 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 בלה. אתה יכול רק לחשוב על מה ההגדרה של ה-BN? כאילו, מה זה בעצם ה-BN? BN זה איזשהו פתרון אחד ספציפי, של... של כל ה-FN, כאילו? כן, של כל ה-FN. אוקיי. רגע, שנייה, אני אעשה את זה שוב פעם כמו בן אדם. BN שווה אצלנו ל-N כפול CN ועוד D. עכשיו, bn, בצורה הכללית שלו, צריך לראות בצורה הבאה, x בחזקת n, כפול n בחזקת t, כפול איזשהו פולינום, נכון? rn, זה מה שבעצם לואי סימנה אצלנו במצגת. ככה. עכשיו, אם אני שנייה הולך ל-x חזרה, אנחנו מסיקים מזה ש-x בחזקת n כפול n בחזקת t כפול rn צריך להיות n כפול c בחזקת n, קודם כל ש-x צריך להיות 1, נכון? לכן הוא לא מופיע פה בצורה הנתונה לנו של b. יותר מזה, אנחנו יודעים שהחזקה של n פה, שזה n בחזקת 1, אם אני אולי רשום פה עוד שלב, רשום פה 1 בחזקת n, בעברית נעשה את זה, לא, צריך באנגלית, כפול n בחזקת 1, כפול cn ו-od. אני מבין פה שהחזקה של n צריכה להיות 1. החזקה של n, כמו שאמרנו, זה הריבוי שלו כשורש ב... כשורש של המשוואה האופיינית, של הפולינום האופייני. ולכן, אם אני חוזר שנייה ל-x, יותר מכך, x שווה 1, הוא שורש מריבוי 1 של המשוואה האופיינית, כי החזקה, או המעריך יותר נכון, של n הוא 1. בסדר, של n הנוסף, כן? מעבר ל-n שבתוך הפולינום שבסוגריים. ולכן אם אני שנייה חוזר גם למצגת וגם לחזרה לתרגיל עצמו, אנחנו מבינים, וזה בעצם מה שרשום פה, אנחנו צריכים שה-x שווה 1 שלי יהיה שורש של המשוואה האופיינית מריבוי 1. כן, כמו שאתם
מה שהסברנו עכשיו בליקס. הבנתי כאילו שבגלל שאתה מנסה להשוות את זה לבין, מה שיש לך במרקר שם נגיד, אז עשית אחד. אבל לא יכול להיות שנגיד C יהיה איזשהו מספר שיכלול בתוכו X בחזקת N ו-X יהיה משהו אחר. לא, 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 לא. C ו-D ו-A ו-B הם תמיד מספרים קבועים. בסדר? הם לא מכילים בתוכם את המשתנה N. לא, אבל אני אומר, נגיד עכשיו, סתם, לא יודע, C זה 8, ואז 8 זה 2 ו-3, כאילו... לא, לא הבנתי את השאלה אז. אני אומר, נגיד C זה 8, ו-8 זה 2 בחזקת 3, אז כאילו, ואז פתאום, אתה כאילו יכול להסתכל על זה כמשהו בחזקת N. לא, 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 שוב, אני צריך שיהיה לי משהו בחזקת N, לא בחזקת מספר קבוע, הרי N... אוקיי. N פה זה הכוכב, N פה זה המשתנה. הבנתי, כאילו זה... זה לא בחזקת N, אז זה לא זה. אוקיי. מכיוון ששוב, ב-B לא מופיע לי פה משהו בחזקת N, אני מניח שהמשהו הוא אחד. ולפי מה שהסברנו, מכיוון שהמעריך של ה-N פה הוא גם אחד, זה אומר שה-X שווה אחד, צריך להיות שורש מריבוי אחד של המשוואה, של המשוואה האופיינית. אלעד, אבל בביטוי, בצורה הפרטית שהביאו נתון בשאלה, אין סוגריים CN ועוד D, אין את הצורה של X בחזקת משהו. זה לא אומר בהכרח שה... יש, X בחזקת אחד פשוט. זהו, בגלל זה אנחנו מסיקים, כמו שגם רשום פה וגם רשמנו ב-X, ש-X חייב להיות אחד, נכון? אם לא רשום לי ה... אוקיי, הבנתי. אם לא רשום לי ה-X בחזקת N, אוקיי, אז בהכרח X הוא אחד, כן. הבנתי אתכם, אוקיי. מפה לשם אנחנו צריכים, עכשיו זה בעצם הדרישה על K ו-M, ש-X שווה 1 יהיה שורש של המשוואה האופיינית מריבוי 1. עכשיו, המשוואה האופיינית זה X בריבוע פחות K, X פחות M, נכון? כי זה מה שרשום פה, פחות K פחות M. צריך פשוט להציב את ארבעת הערכים האלה ב-K וב-M, ולראות מי מהם נותן לי משוואה, ש-X פחות 1 מופיע בפעם אחת. אז זה אומרים, אם תבדקו, תציבו 3 מינוס 2, המשוואה X בריבוע פחות 3X ועוד 2, 1 הוא שורש שלה באמת פעם אחת. נסיבו נגיד מינוס 2 מינוס 1, X בריבוע ועוד 2X ועוד 1, אז 1 הוא לא שורש בכלל. וכן הלאה. צריך בעצם להבין את הקשר בין הפתרון שנתנו לי, לבין איך שהוא אמור להיראות, ואז להסיק על הפרמטרים בנוסחה. בסדר, אם אין שאלות, נעשה אז עוד אחת כזאת, שאלה הבאה. שאלות? אתה יכול להסביר שוב איך הסקת את KVM? לא הצלחתי להבין את החלק הזה. כן, הבנו מה המשוואה האופיינית צריכה לקיים. ש-X שווה 1 יהיה שורש של הפעם אחת, נכון? אוקיי. כי אמרנו ש-X שווה 1 יהיה שורש מריבוי 1. עכשיו, זאת המשוואה האופיינית. זה ה-Fn מתאים ל-X בריבוע, Fn מינוס 1 מתאים ל-K, X, ו-Fn מינוס 2 מתאים ל-M. עכשיו השאלה היא איזה ערכים של K ו-M נציב פה, כדי לקבל משוואה שאחד הוא שורש שלה פעם אחת. כן, אם אני אחזור שנייה אולי ל-X, שנייה, ואני רואה שכולם נוטשים את הספינה. אם אני שנייה חוזר למה שקרה פה, אז המשוואה האופיינית שלנו היא x בריבוע פחות kx פחות m שווה 0. אם נציב את האופציה הראשונה, האופציה הראשונה מה הייתה? k שווה 3, m שווה מינוס 2, אז יש לנו, נציב k שווה 3, m שווה מינוס 2, ואנחנו מקבלים, אופס, זה בעברית, אנגלית, x בריבוע פחות 3x ועוד 2 שווה 0. כלומר, אם אני פותח פה את הטרינום של זה, תקנו אותי אם אני טועה, זה x פחות 2 כפול x פחות 1, נכון? ואז אנחנו רואים באמת ש1 הוא שורש מריבוי 1. ואכן, x שווה 1
שורש מריבוי 1, כמו שאנחנו רוצים. אם הייתי מציב, באה המשוואה האופיינית שלי, x בריבוע פחות k, x פחות m, x'ים אחרים, את ה, סליחה, ערכים ערכים של k ו-m, מה שהציעו לי פה, מינוס 2, מינוס 1, 2, מינוס 1 וכן הלאה, הייתי מקבל ש-x שווה 1 הוא לא שורש מריבוי 1. אולי מריבוי 2, אולי לא שורש בכלל. אבל המקרה היחידי שבו הוא שורש מריבוי 1, זה באמת k שווה 3 ו-m שווה 2, מינוס 2. חוץ מזה שאם התשובה הראשונה הייתה נכונה, מכיוון שהשאלה היא אמריקאית, אז זאת התשובה הנכונה. ואין לי באמת מה לבדוק את התשובות הנוספות. יש על זה עוד שאלות, חברים? לא. כל הכבוד, על המקביל. אז אני עובר לשאלה הבאה, שתראו, היא די דומה. כמו שאני אומר, זה לא שבמבחן שלנו תהיה בדיוק שאלה בסגנון הזה, אבל יש שאלות בסגנון שלהם חוזר על עצמם, אני צריך לעבור על כל הסגנונות האפשריים שאוהבים לשאול. אז השאלה מאוד דומה. יש לנו נוסחת נסיגה, גם בסדר שני, גם עם K ו-M, איזה שהם קבועים שיופיעו לנו במשוואה האופיינית, שהיא שוב פעם, כמו שאתם רואים, איך שאני נופף עכשיו, מן הסתם, אותו דבר, X בריבוע פחות KX פחות M. הפעם שואלים, איזה ערכים של K ו-M ייתנו לי את הפתרון בצורה הזאת, ש-3N כפול CN בשלישית ועוד DN בריבוע. בסדר? אז עכשיו אני לוקח את השופם, את הבי שלי, ורוצה לסדר אותו כמו משהו כזה, נכון? כמו מה שיש ממורכר במצגת של לואי. אז הפעם אני רואה די בקלות את ה-X בחזקת N, זה ה-3 בחזקת N, אבל ה-N הפעם דווקא לא מופיע פה ישירות, נכון? תרגיל הקודם כאילו החביאו את ה-X. איפה ה-X? הם צריכים להבין שזה 1. פה בתרגיל הזה החביאו את ה-N, את החזקה של N. חזקה של N כאילו לא מופיעה פה, נכון? אפשר להוציא גורם משותף, לא את... נכון מאוד, אנחנו לוקחים, באמת זה גם מה שעושים בשורה הזאת, לוקחים את bn, מוציאים מתוך הסוגריים האלה גורם משותף n בריבוע, ומקבלים בדיוק, מה שאני מנופף עליו עכשיו, את מה שיש לנו פה בצהוב. x בחזקת n זה 3 בחזקת. לחזור על רגע, עוד פעם על ה... איך התחלת את זה? כן, שוב, אני מסתכל על b, וזה בעצם כאילו חלק מהנקודות שצריך לפתור אותן בתרגיל. איך אני מציג את B שנתנו לי, כמו הצורה במרכאות האמיתית של B, שמסומנת בצהוב במצגת. אז בוא, תרגיל קודם כאילו, שוב אמרנו, היה חסר לי ה-X בחזקת N, נכון? הוא כאילו לא הופיע, אז אני צריך להבין שהוא שווה 1. פה, מי שלא מופיע זה כאילו הבפנים, ה-N בחזקת משהו, נכון? ואני, כמו שאמרו פה יפה, רואה שאם אני לוקח את הסוגריים האלה ומוציא מהם גורם משותף N בריבוע, אז הנה הוא הופיע לי. אוקיי. ועכשיו אני יכול להשתמש, ברגע שהצגתי ממש את BN בצורה במרכאות האמיתית שלו, משהו בחזקת N, N בחזקת משהו ופולינום, בכללים שמגדירים אותו. אז עכשיו אם זה BN, זה בדף נוסחאות ה-BN הזה? צריך לזכור את זה. אני חושב שכן, אבל אני לא רוצה להבטיח, כי עוד לא הסתכלתי עליו בדיוק. אמור להיות כבר לדעתי דף נוסחאות במודל, אם לא, אז אפשר לבקש מהמרצות. לדעתי, אבל זה מופיע. אני לא רוצה להבטיח, אני חושב אבל זה מופיע. בדרך כלל דפי הנוסחאות, אתם זוכרים אולי מדידה אחד, הם די עשירים ומספקים, כן? הבעיה היא... זה לא לזכור את הדברים. אז בואו נפתור את מה שפתרנו בתרגיל הקודם, בתרגיל הזה. ננסה להבין מה BN שלנו אומר על המשוואה. אז אני רואה פה N בריבוע, נכון? החזקה של N זה 2, זה אומר ש-X צריך להיות שורש של הפולינום האופייני מריבוי 2. X שלנו זה הבסיס של ה-x בחזקת n, אם פה יש לי 3 בחזקת n, אז x זה 3. ולכן, מתי זה באמת bn הוא הפתרון הפרטי?
אם ורק אם, כמו שאומרים פה, x שווה 3 הוא שורש של המשוואה האופיינית מריבוי 2. ולכן, בשורה התחתונה, הגענו לאותו שלב בדיוק כמו בתרגיל הקודם. בתרגיל הקודם הדרישה הייתה x שווה 1, שורש מריבוי 1. בתרגיל הזה הדרישה היא x שווה 3, שורש מריבוי 2. זה שאלות שחוזרות על עצמן במבחנים. ושוב השאלה היא עבור אלו ערכים של k ו-m, כשנציב אותם פה במשוואה, נקבל משוואה ש3 הוא שורש שלה מריבוי 2, אז התשובה היא 6 ומינוס 9. כן, אם מציבים פה 6 ומינוס 9, x בריבוע פחות 6x ועוד 9, זה באמת x פחות 3 כפול x פחות 3, ואומר שבאמת 3 הוא שורש מריבוי 2. שוב, שנייה לפני השאלה, אפשר להציב את המקרים האחרים לראות שזה לא עובד, אבל ברגע שמקרה אחד עובד, אז אין צורך להציב את האחרים, כי זו שאלה אמריקאית. כן, שאלות. רגע, אחד אחד. בואו קודם אביגיל. איך הגעת לאופיינית של x בריבוע פחות kx מינוס m שווה 0? אז זה כמו מה ש... בדיוק כמו המשוואה הקודמת, כאילו. אותה צורה בדיוק של החלק ההומוגני, שאנחנו יודעים שהחלק ההומוגני הוא זה שקובע את המשוואה האופיינית. אפשר להסביר בכלל איך הגענו אליה. בואו אולי שנייה נחזור ל-x ונסביר איך הגענו אליה. זה די דומה לאיך שהגענו למשוואה האופיינית במקרה הפרטי הזה. תחשבו רק שבמקום 6 ו-9, יש לנו k ו-m. אני במקום fn מציב x בחזקת n, מקום fn פחות 1 מציב x בחזקת n פחות 1 וכן הלאה, ואז יש לי פה k ו-m, פלוס m. אחרי שאני אצמצם ב-xn פחות 2, אני אקבל פה k פלוס m, ואחרי שאני אעביר אגפים, אני אקבל את המשוואה שיש לנו שם, x בריבוע פחות kx פחות m. הבנתי, תודה. כן, היו עוד שאלות, לא? ענית על השאלה. אותה שאלה? זה... אתם... כיוונתם לאותו מקום. טוב, אז תראו, זה סוג סגנון אחד של שאלות, שכזה מה k ו-m, או a ו-b, או איזה תיאות שבא לכם, שעבורם הפתרון הפרטי יהיה כך וכך. אנחנו צריכים בעצם להבין מה אומר הפתרון הפרטי על שורשי המשוואה האופיינית ועל הריבוי שלהם. באמצעות שורשי המשוואה האופיינית והריבוי, קל להבין מה צריכים להיות קל, מה זה קל? כל יחסית, כן? קל, צריך להבין מה אמורים להיות k ו-m שלנו. פה אמרנו, x שווה 1 שורש מריבוי 1, במשוואה מתחת x שווה 3 מריבוי 2, וכן הלאה. בואו נקדם לשאלה הבאה. אז זה כבר מהקיץ, זה כבר שאלה אמריקאית, מקיץ סליחה הקודם, אז זה כבר שאלה אמריקאית, מהשנתיים האחרונות, ופה נקרא אותה, ואני לא יודע מה אנחנו אמורים לעשות בשאלה הזאת. נתונה נוסחת הנסיגה, fn שווה כך וכך, יתנה התחלה, whatever. אומרים לנו שהנוסחה מפורשת, אבל כאילו לכאורה סוג של מוצאים אותה, ax1 בחזקת n, bx2 בחזקת n ועוד גמא, לא אומרים לי מה x1 מה 2, לא מה אלפא, לא מה בטא ולא מה גמא, ושואלים אותנו מה ערך הביטוי, חסר פה י' במילה ביטוי, אלפא ועוד בטא ועוד גמא. מה אנחנו בפועל צריכים לעשות? אין ברירה, אנחנו צריכים לפתור את הנוסחה הזאת בזריזות, להבין מה הם האלפא, בטא וגמא, ואז לבדוק מה שווה במקרה הזה, הסכום שלהם. אז התרגיל הזה, יש עוד תרגיל כזה, תראו גם התרגיל הבא. אלפא ועוד בטא ועוד גמא שווה משהו, והנה פה עוד תרגיל עם K ו-M כמו שעשינו כבר. זה תרגיל טיפה אחר, אולי נספיק אותו גם, אם לא, אז לא נורא. אבל אתם רואים, התרגילים מבחינת סגנון, באמת מעט חוזרים על עצמם, כמו כל קורס וכל אמריקאיות. יש גבול ליצירתיות של המרצים, ואין גבול לעצלות, זה שאלות דומות זו לזו. בכל אופן, מה שאמרנו שצריכים לעשות בפועל, זה לפתור את הנוסחה שלנו עד הסוף. לכן זה ייתן לנו דוגמה, גם אני אנסה לתרגיל הבא, שתי דוגמאות טובות, לפתרון של נוסחה מההתחלה ועד הסוף. אז אמרנו, אם אני חוזר טיפה אחורה, איך אני פותר
במצגת, כן? איך אני פותר נוסחת נסיגה לא הומוגנית? שני שלבים. קודם כל, מוצא פתרון כללי של הנוסחה ההומוגנית המתאימה. אז זה, ככה אנחנו מתחילים פה. זאת היא הנוסחה שלנו, היא לא הומוגנית בגלל התוספת פה של ה-4 החמוד הזה. אם אני מוריד אותו, אני מקבל את הנוסחה ההומוגנית המתאימה. איך אני פותר נוסחה הומוגנית מתאימה? בואו נחזור גם קצת במצגת אחורה, לזכור את התהליך. אנחנו מוצאים את המשוואה האופיינית. המשוואה האופיינית פה, שוב, די חוזר על עצמו, זה נותן לי בריבוע, זה המעלה הראשונה וזה המקדם החופשי, אחרי שמעבירים אגב, x בריבוע פחות 7, x ועוד 10. כאילו הם גילגו פה על השלב של לעשות את x בחזקת n וזה, כן? כן, כן, רושמים ישר. תראה, השאלה האמריקאית, אז לא צריך כאילו... לא, אין בעיה, אני שואל בשביל עצמי שאני אבין איך הם הגיעו ל-2, אז כאילו הם עשו... כן, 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 במקום fn... מציבים x בחזקת n, כמו שהצגנו ב-x. בחזקה הכי קטנה, סבבה. בדיוק, מצמצמים בחזקה, מעבירים אגפים, יש פה כמה שלבים בדרך. גם ההצבה של ה-x בחזקת n, וגם האלגברי של לצמצם ולהעביר אגפים. בכל אופן זו המשוואה, ויש לה שני שורשים, 2 ו-5. אם יש לנו שני שורשים, לפי מה שרשום כאן, כולם מריבוי 1, אז אני לא מוסיף את ה-n'ים האלה, אלא רק... a1 כפול x1 שזה 2 בחזקת n, a2 כפול x2 שזה 5 בחזקת n. פה, מכיוון שבשאלה התנסחו עם אלפא ובטא, אז רושמים במקום a1 ו-a2, אלפא ובטא. וזה בסימונים של המצגת וגם פה של השאלה האמת, ה-h שלנו, הפתרון הכללי של הנוסחה ההומוגנית המתאימה. פה אנחנו עוצרים שלב ראשון. שאלות על איך מצאנו את ה-H הזאת? אז בואו נעבור לשלב השני, היותר מעניין, שבו אנחנו מוצאים את בעצם BN שלנו, נכון? הפתרון הפרטי. אז התוספת הלא הומוגנית שלנו זה 4. מה שבמצגת שלנו וגם פה במבחן מסמנים ב-G. אנחנו רוצים אז... להציג את G בתור משהו בחזקת N כפול פולינום, דברים שבה נתקלנו בהם, 4 זה בעצם 1 בחזקת N כפול 4, שזה פולינום קבוע ממעלה 0, אי לכך ובהתאם, BN שלנו יהיה אותו דבר, 1 בחזקת N כפול עוד קבוע, פולינום מאותה המעלה, שימו לב שאני לא מוסיף פה לא N ולא N בריבוע, כי X הוא 1, והשורשים של המשוואה הם שונים מאחד, הם 2 ו-5. כלומר, x שווה 1 הוא בכלל לא שורש של המשוואה האופיינית, וזה שוב בעצם העיגול הלבן השלישי במצגת פה. אז bn שלנו זה c, מספר קבוע, ואז כדי למצוא את c, כמו שכבר הדגמנו מקודם, אני צריך להציב אותו בנוסחה שלי, אז במקום כל ה-f'ים פה אנחנו מציבים c, ואז מקבלים... C שווה 7C פחות 10. מה זה את BN רגע? לא הבנתי. עוד פעם? את ה-GN הזה שהוא 4, כאילו... BN? פשוט מה שנתון בנוסחה המקורית, כאילו. כן, לוקח את ה-G של הנוסחה המקורית, זה נתון לי. ואתה רוצה להביא אותו למצב של BN? כן, אני רוצה להציג את G בתור משהו בחזקת N כפול פולינום. במקרה של G שהוא רק 4, אז שוב, כאילו אין לי חזקת N, אז המשהו הוא 1 בחזקת N, נכון? כמו קודם. כן. מפה לשם, שוב, B שלנו, לפי הכללים שרשומים מימין במצגת, הוא מספר קבוע. כדי למצוא אותו, אני מציב אותו בנוסחה, אתם מציב אותו פה בנוסחה, אז כל ה-F'ים הופכים להיות פשוט C, הקבוע הזה. C שווה 7C פחות 10C ועוד 4, מעבירים אגפים, מצמצמים, מקבלים ש-C שווה 1. אז זה השלב בעצם השני, של למצוא את ה-B. אחרי שמצאנו את H הפתרון הכללי, ומצאנו את B הפתרון הפרטי, למה שווה הפתרון בסך הכל? לסכום שלהם. מה שמוקף פה, בכתום. וזה גם מה שעושים פה, Fn בסך הכל זה הסכום של H ו-B, ששווה בסופו של דבר לאחד המסכן הזה. ואז Fn שווה לדבר הזה. זה אחרי... השלב הראשון של מציאת H, הפתרון הכללי ההומוגני, ו-B, פתרון פרטי לא הומוגני, מחברים אותם. לבסוף, אם רוצים את הנוסחה המפורשת, צריך כדי למצוא את הקבועים, אלפא ובטא, להציב את תנאי ההתחלה שנתנו לי.
בסדר, לפני שנציב נעבור למשוות האלה, יש שאלות על השלב השני, או שלב הראשון גם? אוקיי. מה זה? לא, אין. סבבה. אז הנוסחה שלנו זה זה. ותנאי ההתחלה אומרים לי שאם מציבים ב-F 0 מקבלים 2, אם מציבים ב-F 1 מקבלים 9. אז בואו נעשה את זה. פה אני מציב ב-0 מקבל מצד 1, 2 לפי התנאי, מצד שני כשמציבים פה ב-N שווה 0, 2 בחזקת N, 5 בחזקת N הולכים לאיבוד, נשארים עם אלפא ועוד בטא ועוד 1. התנאי השני אמרנו אם מציבים ב-F 1 מקבלים 9, כלומר F 1 מצד 1 שווה 9, מצד שני להציב פה N שווה 1, אז נשאר לי 2 ונשאר לי 5. מקבלים פה שתי משוואות עם שני נעלמים, כי זה סדר של הנוסחה, אמרנו היה 2, כמו שאמרתי מקודם, אני לא מבטיח, אבל שאלות המבחן הם כמעט תמיד על סדר 2. לפעמים יש בונוסים, שאלות כאילו קלות יותר מסדר 1, תיאורטית אפשר לשאול על סדר 3, אם זה פולינום שאתם יודעים לפתור אותו, אבל אני לא רואה את זה קורה. לודה די אמרה שזה יהיה עד 2. לודה אמרה מפורשות? כאילו לפי... כאילו כן, בדק. שוב, כמו שאני אומר, כאילו. לא, היא אמרה קצת יותר החלטי ממך, אבל כן. אז סבבה, שוב, היא המרצה, אם היא מחליטה דברים לטובתנו, אנחנו לא מתנגדים. בכל אופן, התחלתי לומר, זה מערכת של שתי משוואות עם שני נעלמים, היא ממש באה לכם, אתם יכולים לעשות מטריצה ולדרג, אנחנו כמובן לא רוצים לעשות את זה, תבודדו, תעבירו אגפים, תציבו מה שצריך. פתרו פה כבר ישר את המשוואות בלי הדרך, אז בואו נסמוך עליהם שזה הפתרון. אלפא שווה מינוס 1 ובטא שווה 2. אז עכשיו אני יודע, אחרי שמצא לי את אלפא ובטא, למה שווה הנוסחה הכולה, Fn אחרי הפתרון ואחרי הצוות תנאי ההתחלה, מינוס 1 כפול 2 בחזקת n, ועוד 2 כפול 5 בחזקת n, ועוד 1. ומצאנו את אלפא ובטא, אלפא זה מינוס 1, בטא זה 2, אבל מה עם גמא? מי זה גמא? אז גמא, לפי איך שהגדירו לנו את התרגיל, זה היה התוספת, ב-Fn, המספר הקבוע, אחרי החישוב יצא לנו שהתוספת היא 1, ולכן בסך הכל, אלפא זה מינוס 1, בטא זה 2, וגמא זה 1, זה שבעצם יושב פה כמו שאני מנופף, הסכום שלהם בסך הכל יוצא 2, וזה שוב פעם תשובה א', כנראה לקחת את זה מבחן, מבחנים לא מורבלים פשוט, הכל יוצא תשובה א'. אבל שוב, הדרך לפתרון של השאלות האלה זה בעצם לפתור את נוסחת הנסיגה עד הסוף, זה לא מה שהיה בשתי השאלות הקודמות, שם היה צריך טיפה לזכור את התהליכים מאחורי זה, אבל לא לפתור עד הסוף, וגם שאלות כאלה זה דברים שמתרחשים, וכדאי להיות מוכנים לכל תרחיש. אם אין שאלות על השאלה הזו, בואו נעשה עוד אחת כזאת, כי ראיתם אחריה מופיע עוד אחת כזאת. יש שאלות? לא. סבבה. אז זה היה ממועד א' של הקיץ, הקיץ האחרון, זה מועד ב' של הקיץ האחרון, שוב, שאלה מאוד דומה, יש לנו פה נוסחת נסיגה, במקום 7 ו-10, מינוס 1 ו-6 זה המקדמים, במקום תוספת של 4, 3 בחזקת n, תנאי התחלה טיפה שונים, אבל השאלה היא אותה שאלה, צריך לפתור עד הסוף את נוסחת הנסיגה, למצוא בעצם את f של n, ואז נדע מה זה אלפא, בטא וגמא. אז בואו נעשה את זה פה, פנזיז, שהכל ייכנס לנו בבת אחת, אז המשוואה האופיינית, והחלק הלא הומוגני, מינוס 1 ועוד 6, אז אם אני, כמו שאמרנו, יש פה כמה תהליכים בין השורה המתמטית הזאת לשורה המתמטית הזאת, במקום Fn מציבים x בחזקת n וכן הלאה, מצמצמים ב-x בחזקת n פחות 2, מעבירים אגפים, ואז מקבלים את המשוואה האופיינית, x בריבוע ועוד x פחות 6, יש לה שני שורשים, 2 ומינוס 3. זה שוב מחזיר אותנו לדף הזה במצגת. יש לי שני שורשים שונים מריבוי אחד, אז את כל אחד ממני מעלה בחזקת n ומכפיל אותו במספר קבוע, בסימונים שוב של התרגיל, במקום a1 ו-a2 נתנו לנו אלפא ובטא, אז מדובר פה על, בתור a, בתור התחלה, שלב ראשון, הפתרון הכללי של הנוסחה ההומוגנית המתאימה, אלפא כפול 2 בחזקת n, ועוד בטא כפול מינוס 3 בחזקת n. זה השלב הראשון, בדרך כלל השלב הקל. חזרה לשלב השני, צריכים למצוא את ה-BN שלנו, פתרון פרטי של הנוסחה הלא הומוגנית, עושים את זה באמצעות מה שאנחנו עושים
ל-G. מתי כן יהיה כאילו כפול N באמצע, מתי שנגיד, אם זה היה נגיד X מינוס 2 בריבוע כאילו, נגיד? כן, בדיוק. כשיש לי שורש שכבר מריבוי יותר גדול מאחד, מתחילים להיכנס לי ה-N וה-N בריבוע וכן הלאה, כמו שרשום שם. אז ה-Nים הם עולים, נכון? זה לא יורד, זה כאילו... כן, כן, זה עולה. עכשיו נכנס לחזקת 0, ואם היה X מינוס 2 בריבוע, זה היה לך גם כאילו אלפא, N, 2 בחזקת N? בדיוק, נכון מאוד. אוקיי. הלאה לשלב השני שלנו, אנחנו רוצים למצוא את הפתרון הפרטי BN של הנוסחה הלא הומוגנית, התוספת G בשאלה שלנו, 3 בחזקת N. ואני רוצה לרשום את זה ממש כמו שרשום כאן, משהו בחזקת N כפול Q, אז אני רשום את ה-3 בחזקת N בתור 3 בחזקת N כפול 1. כשאחד זה בעצם הפולינום שלי ממעלה 0, אז Rn יהיה כאילו פולינום איזושהי גם מעלה 0, שוב פעם קבוע, X שלי, הבסיס של החלק המעריכי הוא 3, זה לא שורש של המשוואה האופיינית, לא בטעות להתבלבל עם מינוס 3, מכיוון שזה לא שורש, אנחנו לא צריכים להוסיף n בכלל, אנחנו שוב פעם נמצאים בשורות האלה, בעיגול הלבן השלישי, ולכן איך אמור להיראות הפתרון bn שלנו? אותו x בחזקת n, כלומר 3 בחזקת n, עם פולינום מאותה מעלה, שוב, פה זה 1 קבוע, מעלה 0, גם פה זה יהיה קבוע עם מעלה 0, איך אנחנו מוצאים את ה-C הזה? אז כמו שכבר הדגמנו היום, אנחנו צריכים להציב אותו, את ה-BN שלנו, בנוסחת הנסיגה, להציב בעצם את BN במקום FN פה, ואז פה זה כאילו B זה 3 בחזקת N, פה זה 3 בחזקת N פחות 1, פה זה 3 בחזקת N פחות 2, זו בעצם המשוואה שרשומה כאן, איפה שעכשיו אני מנופף. מצמצמים פה ב-3 בחזקת N פחות 2, מעבירים אגפים, מפה לשם, C זה 1.5. אי לכך ובהתאם, פה גם עשו כמה שלבים בבת אחת, למה שווה F שלנו? H ועוד B. H זה זה, מה שרשום פה. עכשיו, מה זה B? B זה 3 בחזקת N כפול C. אבל אם C זה 3 חלקי 2, 3 בחזקת N כפול 3 חלקי 2, אני יכול להשתמש בחוקי חזקות ולרשום 3 בחזקת בסך הכל n ועוד 1 חלקי 2. ועד בסך הכל החלק הזה ב-f זה b, החלק הזה זה h, h ועוד b, כל זה זה f שלנו. עד לפה יש שאלות? רק שנייה, הפעם עשית את ה... לקחת את המקדמים של ה-n כאילו, ל-3 בחזקת n פשוט? כאילו, שוב לגבי מציאת ה-C. כן, פה אני, פה אני מצמצם ב-3 בחזקת N פחות 2, כאילו. אפילו N פחות 1, אם רוצים. אפילו לצמצם ב-3 בחזקת N. ואז נשאר משוואה רק עם C. אוקיי, בסדר. אם היה לנו, כמו שאמרנו בדוגמה אחרת, אם היה לנו גם N, אז צריך להשוות מקדמים. אבל פה, כאילו... ברגע שזה רק חזקה, כמו תרגיל קודם קודם שעשינו, היה שם איזה 2 בחזקת N או משהו כזה, שרשמנו גם ב-X, אז לא צריך לשאול מקדמים, פשוט לצמצם בחזקה הזאת, וזה יוצא ישר. מפה לשם, FN שלנו זה זה. ואני חוזר שנייה למטרת התרגיל, למצוא את אלפא, בטא, גמא, גמא כבר מצאתי, גמא זה התוספת שמתווספת ל-F, שבמקרה שלנו זה 3 בחזקת N ועוד 2, זה גמא, בשביל אלפא ובטא, אנחנו צריכים להציב את תנאי ההתחלה. תנאי ההתחלה נתנו לנו פה, כשמציבים 0 מקבלים 1.5, כשמציבים 1 מקבלים מינוס חצי. אם אני חוזר למשוואה שלנו, אז זאת היא כבר FN אחרי שפתרנו יפה. מציבים 0 מצד אחד לפי התנאי מקבלים 1.5, מצד שני החזקה פה כולם נעלמות, משאירות אותי עם אלפא ועוד בטא ועוד 3 חלקי 2, כן, החזקה פה זה... 0 ועוד 1 זה 1. התנאי השני, כשמציבים 1 מקבלים מינוס חצי, מציבים 1 מצד שני ב-F שמצאנו 2 אלפא פחות 3 בטא ועוד 9 חלקי 2. שוב, מערכת של שתי משוואות בשני נעלמים, פה עשו לנו אפילו עוד שלב של לסדר, כי יש פה כבר שברים, זה פחות כיפי לעין. ובכל מקרה, כל אחד שיפתור את זה איך שבא לו. אנחנו מקבלים מכאן שאלפא זה 1 ומינוס 1,
ולכן זאת הנוסחה המפורשת של F, ובשורה התחתונה שאלו אותנו מה שווה אלפא ועוד בטא ועוד גמא, אז זה אלפא ועוד בטא ועוד גמא שמצאנו, וזאת התשובה הנכונה, 3 בחזקת N ועוד 1, חלקי 2. שימו לב, רק דבר לפני, אם יש לכם שאלות לפני השאלות, היינו צריכים למצוא את אלפא ועוד בטא ועוד גמא, נכון? אז גמא כבר מצאתי כי זה התוספת ל-F. בשלב הזה במשוואות, כבר מצאתי למה שווה אלפא ועוד בטא. כבר מצאתי שאלפא ועוד בטא שווה 0. אז אני לא צריך למצוא את אלפא ובטא מפורשות, מינוס 1 ו-1, ואז להציב בסכום. אני יודע שאלפא ועוד בטא שווה 0, אני יכול לרשום ישר, זה 0 ועוד גמא. כלומר, השלב הזה והשלב הזה, יכולנו לדלג, אם היינו טיפה, שוב, מסתכלים על השאלה, ורואים מה אנחנו רוצים, כמו שאמרנו, לא יודע, אמרתי זה עכשיו, או באחד מהתרגולים הקודמים, אני כבר התחיל להתערבב לי היום הזה, לפעמים אפשר לקחת שאלה אמריקאית, או קודם כל שאלה, גם לא אמריקאית, ולחשוב טיפה איך מקצרים תהליכים, אבל לפעמים רק החשיבה על קיצור התהליכים היא יותר ארוכה מהתהליך עצמו, אז לפתור קצת ראש בקיר זה לא מזיק, בעצם כמו שגם עשו פה. פותרו את המשוואות עד הסוף, למרות שאם חושבים על זה, אפשר היה להסתפר רק באלפא ועוד בטא, בשביל התשובה הסופית של אלפא ועוד בטא ועוד גמא. מאיפה הבאת את הגמא שוב פעם? אז אני אומר, גמא זה מה שרשמו לי פה, F אמרו לי זה אלפא, בטא ועוד גמא, נכון? גמא זה כאילו הרכיב הנוסף של F. אחרי שמצאתי פה את F, אני רואה שהרכיב הנוסף זה 3 בחזקת N ועוד 1 חלקי 2, וזה הגמא בעצם. סגור, תודה. יש על זה עוד שאלות, חברים? מישהו, משהו? כתב את השאלה הבאה. אין בעוד אחד בחזקה של הגמא. את זה רק פספסתי. זהו, שוב, אמרתי, עשו פה עומד גם כמה שלבים בבת אחת. אני יודע ש-F זה H ועוד B, נכון? כמו שרשום לי פה במצגת. כן. B זה 3 בחזקת N כפול C. את C מצאנו, זה 3 חלקי 2. ואז זה חוקי חזקות. בדיוק, 3 בחזקת N כפול 3, זה בחזקת N ועוד 1. זהו, עושים פה כמה שלבים בבת אחת. עכשיו, זה עוד שאלות, חברים. טוב, אז אני מתקדם לא לשאלה הזאת, כבר עשינו שאלות בסגנון הזה, שתיים או שתי השאלות הראשונות. אני רוצה לעשות משהו בכל זאת טיפה אחר, אז הנה, יש פה משהו מעניין. נתבונן בפונקציה הבאה, נוסחה נסיגה. ב-n שווה 1 זה 5, ב-n שווה 2 זה 0, אלו בעצם תנאי ההתחלה, ומ-n שווה 3 ואילך, הפונקציה fn שווה הדבר הזה, 7fn פחות 1 פחות 6fn פחות 2. 6fn, כן. עכשיו שואלים אותי למה שווה הביטוי, F20 פחות 6 חלקי 2 בחזקת 19. שאלה הזאת, אפשר לפתור ראש בקיר, חברים. אפשר להגיד, אני יודע מה זה N שווה 1 ו-N שווה 2, בואו נמצא לפי הנוסחה את F3. אני יודע מה זה את F3, לפי הנוסחה את F4, וכן הלאה. עד שמגיעים ל-F20, זו לא המטרה, זה נשמע יותר קשה מה שכיוונו עליו בפתרון, שזה לפתור את נוסחת הנסיגה, ברגע שאני פותר את נוסחת הנסיגה, אני יודע למה יהיה שווה F של 20. בסדר, אז אמרתם בעצם כאילו מה הדרך פעולה פה? אני רוצה את F של 20, לשם כך אני אפתור את נוסחת הנסיגה, אקבל נוסחה שתלויה רק ב-N ולא בשלבים הקודמים, וידע להציב N שווה 20, N שווה 2000, N שווה מה שבא לי. ואז בעצם גם השאלה הזאת היא שאלה של לפתור את נוסחת הנסיגה. בשאלה הקודמת שעשינו, היה צריך להבין מה הקבועים ולחבר אותם. בשאלה הזאת, אחרי שמצאנו את הנסיגה, צריך להציב 20 ולראות למה שווה הביטוי F20 פחות 6 חלקי 2 בחזקת 19. כאן יש לנו רק הומוגנית? מה זה? כאן זה רק הומוגני? כאן זה רק הומוגנית, יפה מאוד. מה שהופך את זה ליחסית קצר. הכל יחסי, כן? חוסכים בעצם את השלב של מציאת הפתרון הלא הומוגני. אז מה אתם אומרים פה יפה? זו משוואה הומוגנית, נוסחה, סליחה, הומוגנית, המשוואה האופיינית, שוב,
אחרי שמציבים מקום fn, x בחזקת n וכיוצא בזה, מקבלים x בריבוע פחות 7, x ועוד 6, הנה 7, הנה 6, והשורשים שלה זה 1 ו-6, לפי איך שהסברנו, בפתרון של נוסחה הומוגנית, ולא נחזור אליו באמת, כי זה נוסחה הומוגנית פה, שני השורשים מריבוי 1, אז כמו שאירו יפה, אני לא מוסיף את ה-n עם האלה, אלא כל אחד מהם זה קבוע, כפול המספר בחזקת n, פה דווקא בחרו את האותיות, כמו במצגת, a1 ו-a2, ולא alpha ו-beta. אם אגב x, כאילו x1 הוא בריבוי, נגיד x הוא בריבוי 2, נגיד x שווה 2 זה בריבוי 2. אוקיי. אז ה-a1 יהיה פעמיים a1, או שזה גם יהיה? לא, לא, זה יהיה קבועים שונים. שמאיפה אני מביא אותם אז בעצם? או שזה לא קשור מאיפה אני מביא אותם. לא, אם למצוא אותם אז זה כבר להציב תנאי התחלה, זה משהו אחר. אבל כדי לרשום את... אני ארשום את הצורה של f, באמת, אם שורש מופיע ביותר מריבוי 1, אני מתחיל להוסיף לו n ו-n בריבוע כמה פעמים שהוא מופיע, ועל כל אחד מקבוע אחר, זה גם מה שרשום פה, a1 ואז a2, ואז עד שמגיעים לאיזשהו at. כן, ומה שמשתנה זה רק ה-n הזה באמצע. בדיוק, מוסיפים עוד ועוד n'ים. אוקיי. אז במקרה שלנו לא צריכים להידרש לסיפור הזה, כי יש לנו שני שורשים וכל אחד מהם מריבוי 1 קטן ונחמד, אז אנחנו יודעים שהפתרון הכללי הוא איזשהו קבוע כפול 1 בחזקת n, איזשהו קבוע כפול 6 בחזקת n. כדי למצוא את הקבועים אני מציב את תנאי ההתחלה, נתון לי ש-f של 1 זה 5, f של 2 זה 0, אלה שתי המשוואות שרשמו פה בשורה אחת, טיפה יתצלו פה בראשון של הפתרון, לא נורא. שוב, מקבלים כאן שתי משוואות ליניאריות על שני קבועים, תפתרו אותם הכי מהר שאתם יכולים, תציבו, לא צריך פה איזה פתרון יפה או משהו. בהנחה שאנחנו סומכים עליהם, פותרים את שתי המשוואות, מקבלים שאחד מהקבועים זה 6, והקבוע השני זה מינוס שישית. אני לוקח את זה לפתרון, מציב במקום A1 6, במקום A2 מינוס שישית, ואפשר טיפה לסדר את זה לפי חוקי חזקות, 1 בחזקת N לא צריך לרשום, משאיר אותי עם 6 שאני מנופף עליו, שישית כפול 6 בחזקת n אפשר טיפה לצמצם, 6 בחזקת n פחות 1, לא כזה קריטי. עכשיו אנחנו יודעים למצוא את f20. f20 זה לקחת את הביטוי הזה שמצאנו, פתרנו את הנוסחה מפורשות, ולהציב בו 20 במקום n. אנחנו מקבלים 6 פחות 6 בחזקת 20, פחות 6 שביקשו ממני בתרגיל, חלקי 2 בחזקת 19 שביקשו בתרגיל, השש נעלם, חוקי חזקות אומרים שאם זו אותה חזקה אפשר לחלק את הבסיסים, ולקבל בסך הכל כתשובה מינוס 3 בחזקת 19. שאלות, חברים. איך הגענו מהאופיינית לפתרון הכללי במקרה הזה? אז לפי מה שרשום לנו פה במצגת, כל שורש מריבוי מסוים, במקרה הזה הריבוי הוא 1, אז הוא מוסיף רק את המחובר הראשון הזה. שעכשיו אני מסובב עם החץ, אז 1 מוסיף לי איזשהו קבוע כפול 1 בחזקת n, ו-6 מוסיף לי איזשהו קבוע כפול 6 בחזקת n. ברגע שהשורשים מתחילות מריבוי גבוה יותר, צריכים להוסיף את המחוברים הנוספים האלה עם ה-n'ים גם. בסדר גמור. יש איזה עוד שאלות, חברים? לא. הכל מובן, תודה רבה. מה השעה? יש לנו עוד 3 דקות, בואו נתפור גם את השאלה הזאת בקצרה, כי היא באמת קצרה. ויש פה גם את השאלה הזאת, שגם שמתי שתראו שלפעמים גם יש נוסחות מסדר אחד. פה אתם רואים, מקום FN רשמו CN, והלכו רק צעד אחד אחורה, ל-CN פחות אחד. כלומר, לפעמים מפרגנים, אבל בדרך כלל, כמו שאתם רואים, לא, אלא הולכים לסדר 2. יש לנו פה איזושהי נוסחת נסיגה, מסדר 2, עם תוספת הומוגנית, לא הומוגנית, סליחה, מאוד מרשימה, נכון? 2 בחזקת, 3 בחזקת N, ושואלים מה זה BN, שואלים מה הצורה של הפתרון הפרטי, וזה אנחנו יודעים לעשות ישר לפי הכללים שלנו פה, המשוואה האופיינית, מינוס 12 פלוס 36, אז 6 הוא מריבוי 2,
אני עובר אז בקצרה, כי אני לא רוצה לעכב אתכם. לי ישר יש הפסקה, התרגול הבא שלי זה רק ברבע לשתיים, אתם אולי יש לכם משהו עכשיו. פונקציה התוספת שלנו, GN, אם אני פעם מסדר אותה לפי חוקי חזקות, השתיים והשלוש הופכים לשש בחזקת N, בגלל שהבסיס של החזקה השש הזה הוא שורש מריבוי שתיים של המשוואה האופיינית, אנחנו צריכים להוסיף N בריבוע, נכון? בסך הכל למה שווה BN שלי, 6 בחזקת N, N בריבוע שמתווסף, כי 6 הוא, מסד, הוא שורש של המשוואה האופיינית מריבוי 2, ו-AN ועוד B, פולינום ממעלה ראשונה, בגלל זה מציינים ש-A הוא לא 0, שלא יתאפס ויהיה לי רק B. ואז באמת זה ממש שאלה שנטו להבין לפי הכללים מה הפתרון הפרטי של הלא הומוגני, טיפה רצנו עליה מקוצר הזמן, ואולי זה היה מהיר, אבל תכלס מבין השאלות שלה פתרנו היום, זו כנראה השאלה הכי קלה, כי ממש אומרת, תממשו את מציאת הפתרון הפרטי, ותגידו לי מה הוא אמור לצאת. יש איזה שאלות, חברים? לא, הכל מובן. האמת, לא הבנתי מה עשית שאלה. לא הבנתי מה עשית, האמת, אחרי מצאת שהשורש ששש הוא שורש מריבוי שתיים. נכון. לקחתי את G וסידרתי אותה לפי חוקי חזקות, במקום לרשום 2 בחזקת, 3 בחזקת, אני רושם 6 בחזקת. את G לקחת. כדי שתראה לי בצורה הזאת, X בחזקת N. אוקיי. עם חוקי חזקות כאילו עשית את זה? כן. ואז הבנתי. ואז כבר אני צריך להתאים, כמו שהסברנו, בין G ל-B, נכון? מה זה ה-X, מה זה הריבוי וכן הלאה. אוקיי, אז איך הגעת ל-N בריבוע רק אז? כי ה-X פה, הבסיס של המעריך זה 6, נכון? נכון. והוא גם שורש מריבוי 2. אוקיי, אז מה זה ה-AN פלוס B, סליחה? AN פלוס B זה בעצם הפולינום. אבל איך מהמינוס 3 כפול N פלוס 3 הזה הגעת ל-AN פלוס B? כי הפולינום פה, מה המעלה שלו? מעלה אחת, נכון? AN ועוד B. אז ברגע שיש לי פולינום עם מעלה ראשונה, לפי הכלל של B, אני צריך להוסיף לו גם פולינום מעלה ראשונה. להוסיף לו. הם רוצים את צורת הפתרון, מה, הכללי כאילו? כן, רק הצורה, לא לפתור עד הסוף. בגלל זה אני אומר, זה יחסית פשוט. זהו, לא הבנתי מה קשור ה-AN פלוס B. כן. אוקיי. טוב, יש עוד שאלות, חברים? לא. טוב. תודה רבה. תודה רבה. שמרו על עצמכם. אם אתם רוצים, יש ברבע לשתיים עוד תרגול בליניארית 1-ב', אבל כבר הייתם היום באחד, אז נראה לי מספיק לכם. יאללה, תודה. יאללה, ביי לי. ביי.